מתורגם לשפת הלדינו, שהייתה השפה המקשרת בין היהודים שהגיעו מיוון לאושוויץ. מלודיאס. פלנטאטש אלמי ממאי פפה, מלודיאס. סלמוס ולבידדוס. גרניקוס גרניקוס, לוז יבבה מקורסון, אהורה están subiendo y creciendo. Ahora están mandando ramas en mi sangre. Sus raíces en mis venas están enlazados. Tus melodías, mi papá, y tus cantes, mi mamá, en mis pulsos y están despierten. נא אוירה מלשן הקנטיגה דקונה אספרסדה דבוקה דמדרה אפיז'ה נא מאילומינן קון לחרימס איריזה איכה איזמירות לשבת כדה בוסה התמה איכדה סון סעודסקה כואנדו אלמי ווסטרה בוס לשנה Mayuyara, cerraré mis ojos y estoy con vos sobre la oscuridad del abismo. ללכת בשבילים של אושוויץ, לחשוב, בלי נעליים, בלי בגדים, לקלוט, הם היו האחים שלי, האחים. הלך פה ילד עם חלום, נער עם אהובה, גבר עם אישה וילדים, וכולם האחים שלי האחים. לראות את מסילות הרכבת, פסים ארוכים ארוכים, לנסות להבין את המספר הזה, 6 מיליון אנשים. הולכים באושוויץ, רואים מה שרואים, כל מה שנותר הוא לפנות לאלוקים. שרון, איפה האחים שלי? איפה האחים? ואז, כשנושאים עיניים לשמי פולים האחורים, מגלים שבאושוויץ אין ירח ואין כוכבים. אוהבים אנשים יוצאות מפיך המילים, האחים שלי. הגענו לבירקנאו, עדות של אימא. הבעלה הייתה עצומה. המקום היה מלא אורות, גדרי תיל, גאונים ואנשים לבושים ובגדי פסים. שכל הזמן אמרו לנו ביוונית שנעביר את התינוקות למבוגרים, ושהצעירות יגידו שהן מבוגרות יותר משהן באמת. אז לא הבנו למה הן כוכבים. אבל כעבור חודשיים הבנו, שמי שאמרה שהיא בת 15 נשלחה לגזים, ואילו מי שאמרה שהיא בת 18 נשלחה לעבודה. אני עברתי לקבוצת העובדים, אף על פי שהייתי רק בת 15. במעמד ההוא התפצלה המשפחה. אמי, תולדות מבוגרות ואחי הקטן שמואל, הובלו עם קבוצת הקשישים והילדים. אני ואבי נשלחנו למחנה העבודה. לאחר יממה קלטתי במחנה בחורה מיאננה. נכנסה לבלוק ההסדר מספר 30 ולגדתי. בחורה הזאת הייתה פסיקה במחנה, ושאלנו מתי נפגוש את ההורים שלנו. הבחורה ענתה, תסתכלו בערובות, שם הם הכותבים שלכם, עם אתמול. התנפלנו עליה בצעקות, חשבנו שהיא לא נורמלית. רצינו להאמין שקרובי המשפחה שלנו בחיים, אבל לא ככה הם. לפני שנכנסנו למחנה, עברנו תאריך קבלה סטנדרטי של פיתוי, מקרבות, תנועים והתפשטות. אני כן אני מעדיפה לא לספר, והסיפור הזה מוכר פחות או יותר. אני רוצה לספר על יומי זכרונה לברכה. שר הפועל הזה, פה היה מבוגר ממנה רק במעט. היא סיפרה שלפני המלחמה החיים בסלוניקי היו טובים ומאושרים. ילדותה עברה אליה בשמחה ובטוב, וחייה מאוד יפים ומבטיחים, וכשהייתה בת 18 התרסה לבחיר ליבה. ראול. בחורף 43 היא הייתה כמעט בת 20. כמעט בת 20 כשנכנסו הנאצים לצלוניקי. כמעט בת 20 כשהשתנו חייה. כמעט בת 20 כשהפכו חייה לגיהנום, חייה שלה, של משפחתה ושל שאר יהודי צלוניקי. השינוי היה מהיר. תוך חודש הועברו כל יהודי העיר לשכונת הברון הקדוש, והמקום הפך לגטו צפוף ומסוגר. נאסר עליהם לצאת מן הגטו. הם בודדו מן החברה היוונית, וכבר לא יוכלו לקחת חלק בחיים אזרחיים. תחילה המשפחות האמידות יכלו לתמוך ולעזור למשפחות הנזקקות.
קהילה מגובשת ומלוכדת. ואולם, מהר מאוד הפכו כל המשפחות לנזקקות והמצוקה הייתה קטנה. הבידוד הביא לעוני, העוני הביא לרעב, והצפיפות הביאה מחלות. כל אלה יחד הביאו למוות. אביה ואחיה מתו שניהם ברעב. היא הייתה כמעט בת 20 כשקרס עולמה המבטיח. עברו בקושי חודשיים וכבר איבדה חצי ממשפחתה. ראול, ארוסה מזה שנתיים, הציע לה לברוח להרים ולהצטרף לפרטיזנים. אבל כשהיא שאלה אותו, מה יהיה אימא שלי, שלה, הוא אמר לה, אותך אני יכול לקחת אותי, אבל את אימא שלך לא. אני לא יכול לקחת אחריות על אימא שלך. אמי כעסה לה מאוד ואמרה לו, ראול, אתה יכול ללכת. חתמים אני יכולה למצוא אפילו בסין. אבל אמא יש לי רק אחת. ובאותו מעמד היא נשבעה שהיא בחיים לא תתחתן איתו. הוא ברח לפרטיזנים והיא נשארה עם אמא לבד בגטו אורון הירש. ב-15 במרץ 43 יצא המשלוח הראשון. אמי וסבתי יצאו במשלוח השמיני, ב-13 באפריל 43. כידוע, המסע לאושוויץ נמשך ימים ארוכים בקרונות של בהמות בצפיפות איומה ובתנאים קשים. אנשים מתו כבר בדרך. כשהגיעו לאושוויץ, קצינים נאצים קיבלו את פניהם בצעקות בגרמנית. לקח להם זמן להבין שהולכים להפריד בינם. סבתי חיבקה את אמי ונשקה אותה כאילו הרגישה שזו הפעם האחרונה שהיא תרפא אותה. אחד הקצינים דחף את אמי לתור של הצעירות וסבתי והעלו למשאית עם כל המבוגרים. אמי חשבה, אולי כדאי שיקחו אותה באמת לבית אבות ושם יטפלו בה. היא לא ידעה שזו הפעם האחרונה שתראה אותה בחיים. שנתיים עד לשחרור המחנה במאי 45, הייתה אמי אסירה במחנה אושוויץ בירקנאו ועבדה בקנדה קומנדו. זו הייתה התחנה שבה אספו את דברי הערך שהביאו עמם היהודים שהגיעו למחנה. באחד הימים, אמי מצאה תליון מיוחד. בצידו האחד של התליון מצויר משה רבנו מחזיק את לוחות הברית, ובצידו האחר מופיעה תפילת שמע ישראל. היא החליטה להסתכן ולקחה לעצמה את התליון, וקבעה כי הוא יהיה הקבע שלה, ובעזרתו היא תישאר בחיים. להישאר בחיים כדי לומר קדיש על כל יקיריה שנפטרו. התליון ליווה אותה עד יום מותה, בשיבה טובה, וכעת אני ממשיכה לשמור עליו. תהא נשמתו צרורה בצרור החיים. שערי ירקנאו עם משפחתו. גדרות תיל, מביכות כלבים, אנשי אס-אס במדים ובידם שוט, ריח של מוות באוויר. עד השרים, אסיר מספר 118-989. איז'יקוס, אסתמו זנטרנדו, אינו נורר, כקדה אונו פורסי, ילדיו פרטודוס. ילדים, אנחנו נכנסים למקום שבו כל אחד ידאג לעצמו ואלוהים ידאג לכולם. אלה היו מילותיו האחרונות של פרפן נהגה ולספר כשהוא ממרר בבכי. לא ראיתי אותם יותר. לקחו אותם לקרמטוריום. עד יום אותו קיווה אבא שאחיו מואיז חי ושהוא יופיע בדלת ביתנו. בפיקו וג'קיטו, ארם צ'יקוס, ידעתי שהם לא בחיים. מסוסוניאנדו בעיקה, כמואיז מרמניקו, אספיין לפוארטה, אמר לי אבא ימים ספורים לפני שנפטר. אבא כבחור צעיר וחסון, נשלח מיד לעבודה. בירקנאו, אושוויץ, שיקת אבנים ליום, משמרת לילה ברומיון, בית חרושת קרוב, הוא עבר למהי באוזן, משם נשלח לדחר. לדחר שוחרר. אבא חזר לסלוניקי ובייתו, פגש בשרים נעימים, ניסו ועלו יחד כמעטילים גאים באונייה חביב הרייך. את הרעב, המחסור, צליפות השוט על גבו, לא שכח כל ימי חייו, אך בזכות אישיותו המיוחדת, סיפוריו על הלאגר היו מלווים בחיוך ובהומור. אבא בחר בחיים, למרות הסבל, ועל אף הזיכרונות המרים, גידל אותנו עטופים בחום ואהבה רבה.
הכניס למשפחה עשירה, הומור וחדוות חיים. איזוס רגלדוס מיוס נהג לכנות אותנו. וכך הרגשנו, המשפחה הייתה כל עולמו ומקור לגאווה ואושר. יהי זכרו אהבה. כמו שראיתם בהקראת השמות, לא הקראתי שום שם, כי לנו במשפחה אין מישהו בשום מעגל שהיה קשור לשואה. אבל כשמלכה שכנע אותי להצטרף למסע הזה, היה ברור לי שאני רוצה כאן להעלות את זכרו של מישהו, שהקשר היחידי שלי איתו זה בעצם הכלי הזה, המפוחית. אני מדבר על שמואל גוגול, זכרו לברכה, אמן המפוחית, שהיה מילדי ים שקורצ'ק. והסיפור שלו התפרסם בארץ, והוא היה בתזמורת המוות, כאן באושוויץ, והוא נדר לעצמו נדר שאם הוא ישרוד את זה, הוא יקדיש את חייו ללמד מגינה ומפוחית את ילדי ישראל. לכן כך הוא עשה, הוא הגיע לרמת גן והקים את התזמורת, תזמורת המפוחיות של רמת גן, שקיימת עד היום, עושה דברים נפלאים, והיום היא כבר על שמו וזכרו. בשנת 1990 הוא חזר לראשונה לאושוויץ עם תלמידיו וניגן באותו מקום שהוא ניגן את הנעימה שהוא כל כך ביקש לנגן כאן, מיישטט לבלז, העיירה שלי בלז. שלוש שנים אחר כך הוא קיבל פנייה מלשכת ראש הממשלה יצחק רבין שהם יצאו לציין כאן 50 שנה למרד גטו ורשה, ביקשו משמואל גוגול להצטרף אליהם, והוא הצטרף למסע הזה בהתרגשות עצומה, ושוב עמד על הרמפה וניגן את מיישטט לבלז. חודש לאחר מכן הוא נפטר, ואני לא זוכר אירוע חווייתי חזק כל כך כמו הלווייתו, שבה קבוצת ילדות, בנות 12, עמדו וניגנו על קברו במפוחיות את המנגינה העיירה של איבד.
ביחד, רולי גדולון פורלוביאז, מונטניה ספורייבס, העצים בוחים בדשם, ומי שפסע בשביל כאן ונעצר לשנייה, שמע שלפרק זמן של 10 דקות העצים נעו בימשה אדירה, בימשה אדירה, אין לי מושג על מה הם בחור. הם בחור. הם בחור. כן, הרבה עולה.